וג'ודי קוטלר שרדה את הטבח במסיבת הנובה בזכות גבורתו של בן שמעוני, זכרו לברכה, שאנחנו באמת מדברים עליו הרבה כאן. בוקר טוב, ג'ודי, מה שלומך? מורכב, מורכב, רכבת הרים. עדיין, אה? שנה אחרי ועדיין. עכשיו יותר מתמיד, לדעתי. כן? כמה שיוצאים יותר ידיעות, כמה שיוצאים יותר דברים בחדשות, אם זה בחדשות, אם זה בכל מקום אחר, זה מאיר עוד פעם, זה חרדות, וגם אני הייתי לוחמת, אז אני לגמרי מבינה את המצב הזה, אבל זה קשה לקום לעוד בוקר כזה. בוא נגיד שלא ישנתי הלילה. יואו. איך, תספרי לנו רגע על המפגש עם בן, איך בעצם זה קרה? אז את בן, כנראה שזו שליחות, באמת אין לי שום דרך אחרת לתאר את זה, כי המקום שבו הוא היה, והמקום שאני הייתי, ועצם העובדה שאני בכלל ברחתי בשביל שחברים שלי לא יראו מה קורה לי, והוא היה שם באמצע שום מקום הזה, אני לא חושבת שבאמת אפשר לתאר את זה במילים, כי זה היה כל כך קצר, אבל זה לא רק שזה נשאר איתי עד היום. זכיתי באחים, זכיתי במשפחה מדהימה, חמה, אוהבת ותומכת. שבט הנובה, את מתכוונת? שבט הנובה והמשפחה של בן שמעוני. יפה. שזו המשפחה החדשה שלי, שזה אחים שלי, שכל הלילה דיברתי עם אח שלו, היום הוא מקבל את אות הנשיא. נכון. שאני נורא מתרגשת מזה, ו... כן. אני מנסה כל הזמן להבין איפה אנחנו היום, ומה קורה, ולהסביר את המצב הזה, כי אני מאוד אוהבת לדבר, ואני יודעת לדבר, ואני יודעת להסביר את עצמי, אבל מה שקורה בחוץ ומה שקורה בפנים, זה שתי עולמות. מספר גדול. ובנים. וואו, כמה גדול. לא ידעתי להסביר את זה אפילו, כמה גדול זה, וכמה... זה עמוק. זה עמוק, באמת, זה... נוכלת לדבר על השבעה באוקטובר? על השבעה באוקטובר, של השנה או של השנה שעברה? השנה פחות מעניין אותי, פחות מהשנה שעברה. וואו, אז האמת שאני באתי למסיבה הזו בטעות, הייתי אמורה להגיע יום לפני, לפתוח דוכן במסיבה, הגעתי בכוונה לנובה, כי היו לי שם הרבה חברים באמת. פתחתי שם דוכן, זה היה לילה קסום ומדהים, אנחנו היינו, דור מלכה ודור אביטן, זיכרונם לברכה, עשינו דוכן ביחד, איחדנו דוכן, שזה משהו שבדרך כלל לא נראה. כי דוכן תכשיטים ודוכן תכשיטים ביחד, מה הסיכוי? זה היה לילה עם כל כך הרבה חוויות, שעכשיו שאני חושבת על זה, אני אומרת, איך הגיוני שכל זה נכנס בלילה אחד? כן. הבוקר הגיע, זו השעה הכי מדהימה ביום, זה היופי שיש בטבע. יש לנו אזעקות בצפון, אזעקות צבע אדום בצבעון, גיבוץ ססה, תכף אנחנו נראה את כל הרשימה על אמריקה. כל מי שצריך להיכנס למרחב מוגן, ממ"דים. אפשר להיכנס. לא לקחת סיכון, ראינו שזה עוד יכול חס ושלום לפגוע. טוב, אז נמשיך, סליחה שהפרעתי לך. שנה שלמה וזה עדיין ממשיך, זה כל כך מטורף. שנה שלמה וזה עדיין מקפיץ אותך, שמעת אזעקות ואת קפצת. וואו, כן, הלב שלי לא כאן. כאילו, אם לפני זה התרגשתי נורא להגיע, אז עכשיו אני פשוט בניתוק, ממש ככה. הניתוקים האלה שמגיעים ממש, וזה רחוק, אנחנו כאילו, הצפון רחוק יחסית, אבל הלב, באמת בכל מקום. אז נמשיך לאותו לילה. אז הגענו באמת לזריחה, ומשהו שהוא לא אופייני, דיברתי עם אחותי שגרה באמת בניו יורק, הבן זוג שלי הגיע לקחת את הציוד של הלילה כדי שיהיה לי קל יותר לחזור הביתה, והיינו בשטח, התחילו האזעקות, ואמרתי, טוב, אני אשדודית, אני יודעת מה זה האזעקות. נשאר בשטח, גם עוד פעם הייתי לוחמת, כאילו, מה יכול לקרות? אז אם אני אסע עם הרכב ואני אצטרך לעצור בדרך, מה זה משנה? עדיף להישאר בנוף היפה שלנו. במשך שעתיים בעצם הייתי באזור של הבר הקטן, וכל מה שדיברנו זה היה לתכנן מה אנחנו עושים, איך לברוח. הייתי שם עם עוד שלושה אנשים שהם היו בטלפונים עם אנשי צבא, אנשי ביטחון, והבנו את המצב. באיזשהו שלב גם הגעתי לשוטרים שהיו באמת במקום, ואמרתי להם, תקשיבו, זה לא נשק שלנו, וזה מפה. והם שכנעו אותי שזה היה מהגבול. אמרתי, טוב, אני לא שותה, אני לא צורכת שום דבר, אין מצב שאני עוזה את זה, כאילו, לא יכול להיות שעד כדי כך תקף אותי הפחד. אני מצטערת לגלות שזה באמת זה מה שזה היה. צדקת. בשעה, ממש, זה... עד היום אני מנסה לשחזר את זה. אף פעם עוד לא באמת עשיתי את הסיפור המלא, כי באמת נורא קשה לי עם זה, כי קשה לי עם מה שאני עכשיו, כי זאת לא אני. וב-8:12 דקות בדיוק, יש גם את הסרטון שאני צילמתי בטעות, שאני פשוט שואלת ברגוע לאן כולם הולכים. ואני ממש יוצאת מהבר ושומעים את הירי נורא קרוב. המחשבה היחידה שלי הייתה בעצם זה שאני אתרחק כמה שיותר רחוק מכולם, כי... יקרה משהו, ואני מעדיפה שאף אחד לא יראה את זה ולא יחיה עם הזיכרונות האלה. ופשוט התחלתי לרוץ יחד עם חברה שלקחתי, ניסיתי לעלות על הרכבים כשראיתי שהיא לא עולה, פשוט לקחתי אותה איתי והמשכתי לרוץ לכיוון הגדר, ושם היה בן. ולא האמנתי. הייתי בטוחה שזהו, זה הסוף שלי, כאן זה נגמר.
את בן לא הכרתי לפני זה. יצאנו לנסיעה הזו פשוט באמוק של לוחמים שמכירים את השטח. הוא גם היה לפני זה בשטח, הוא מכיר את המקום. נסענו, ברחנו, הסתתרנו, חזרנו, נפל טיל בתחנת דלק. דיברנו על... הייתה לנו נסיעה מלאה בשיחות של יום-יום, מה זה הקעקוע הזה ומאיפה אתה. תודה. ואז שאלתי אותו, אתה לא מפחד? כאילו, באמת, אתה לא מפחד? כאילו, למה אתה כל כך רגוע? תוך כדי הוא בטלפונים עם חברים שלו, בודק איפה הם, ואת שומעת את היריות בטלפון. והוא מוציא סיגריה ומביא אחורה לילדים, לחברים שנמצאים מאחורה. ואני אומרת לו, אבל לא חבל זה, זה ישיר לך ריח באוטו. כל טוב, הוא היה כל כך רגוע, ואז אמרתי לו, טוב, מה קורה? למה אתה כל כך רגוע? זה קצת מלחיץ אותי אפילו. אז הוא אמר לי, אני מגוש קטיף, כאילו, אין לך מה להלחיץ אותי, הכל טוב, הכל בסדר. הגענו אחרי נסיעה מאוד ארוכה לבאר שבע. אני נשארתי בבאר שבע, ניסיתי לשכנע אותו להישאר, לא היה שום סיכוי, הוא ידע לאן הוא הולך, הוא ידע שהוא הולך להציל חברים. באמת לא משנה מי היה אומר לו להישאר, הוא לא היה נשאר, אין סיכוי. וככה בעצם העברנו כמה ימים עד ששמענו את הבשורה. ומאז בעצם אני חושבת שהכל התחיל. כל ההתמודדות בעצם, שחשבתי שאני כל כך גיבורה, והייתי לוחמת וטיילתי בעולם וחייתי בקרואטיה במקום נידח, והסתדרתי, תמיד הסתדרתי, כאילו, הכל בסדר, דברים קורים, וזה החיים, והכל טוב. מקרה קיצון... כן, אבל מה זה מקרה קיצון בעצם? אנחנו תמיד במלחמה... לא, לא, כזאת. הטבח קיצון לחלוטין, השנה הזאת היא קיצון. קיצון, אני גם לא יודעת מה ראית, אני לא יודעת עד כמה חווית... המחשבה שלי תמיד זה להגן על כולם, ולא לספר את הדברים הקשים, אבל אני חושבת שראינו מספיק, אם זה בטלגרם, אם זה תמונות שהפיצו אנשים, אם זה סיפורים שסיפרו. אני חושבת שעיקר ההתמודדות בעצם התחילה אחרי, שארבעה חודשים הייתי בבית ולא הכרתי את המשפחה של בן, ולא ידעתי שיש משפחה, ולא ידעתי מה קורה. והרגשתי נורא עבודה, ואני והבן זוג שלי יושבים בבית, ואני אומרת, מה קורה כאן? כאילו עברו ארבעה חודשים, המצב, אותו מצב ואפילו מחמיר, אני לא מבינה כלום. כאילו, אני בת 33, עברתי חיים, באמת שחוויתי כל כך הרבה דברים מדהימים, כל כך הרבה קשיים, כל כך הרבה חוויות. מה קורה עכשיו? וזה ניתוק שאי אפשר להסביר אותו. וואו. זה באמת רכבת הרים מטורפת. ומה עם כאילו טיפולים, עזרה, וואטסו, לא יודע, רפלקסולוגיה? שאלה מדהימה. זה, אני יכולה לקבוע טיפולים, ואני אקום בבוקר, ואני לא מסוגלת לקום מהמיטה. והאכזבה העצמית וההלקאה העצמית, זה מה שקשה בעצם. אחרי ארבעה חודשים הגעתי במקרה לטרסק, שזה בעצם המתחם של הנובה. שם ראיתי את החונך שלי בעצם, והוא אמר לי, את חייבת לבוא לקורס חונכים. הגעתי לשם במחשבה נקייה שאני הולכת לעזור לאנשים. וככה אני אצא מזה, כמו שאני עושה כל החיים שלי, כאילו, מגיעה לאיזשהו מקום, מתחברת לאנשים, עוזרת להם, זה גם עושה לי טוב, זה גם עושה להם טוב. נו, זה מצוין. זה הצליח. אז חודשיים הייתי בפעילות מטורפת, פעמיים בשבוע היינו מגיעים לבית ציוני אמריקה, וכל כך הרבה תכנים, וכל כך הרבה... באמת, כאילו, פעם ראשונה שהרגשתי שייכת. אני תמיד מרגישה אוף מוזר בכל מקום, ופה הרגשתי תלושה מהמציאות לחלוטין. כשהגעתי לקורס הזה, הייתי נורא סקפטית, כי אמרתי, מה אני קשורה? כאילו, אוקיי. אני יכולה להגיד לך שאפילו היום בדרך, כשנסעתי לכאן והייתי בלחץ, התקשרתי לחברה מהקורס כדי להגיד לה, אני לא יודעת למה אני התקשרת עליך, אבל אני צריכה לשמוע אותך. והיא באמת הרגיעה אותי, והיא באמת אמרה לי, הכל טוב, כאילו, והחיבור הזה שנוצר שם, באמת שאי אפשר לתאר אותו. מצד שני, זה לנסוע כל פעם לתל אביב, זה לנסוע כל פעם למתחמים. איפה את גרה? באשדוד. עדיין באשדוד? ואת יודעת, יש המון אנשים, כולם רוצים לעזור, יש לי חברים ומשפחה מדהימים, וכולם דואגים, וכולם רוצים לעזור, אבל כשאת לא יודעת להגיד מה את צריכה, או כשאין באמת מה שאת צריכה, זה פשוט הנפש. באמת, זה נטו הנפש, אז מה עושים? אז אני מנסה לעשות כמה שיותר, אבל עדיין, הרגשה של האשמה, הרגשה של להטריח אנשים, זה קשה. קשה מאוד. באמת קשה. אני חושבת שעד היום לא כל כך מדברים דווקא על המקום של ההתמודדות אחרי, והיא קשה. ואם זה שאלתי מישהו עוזר, עוזר, לא. לא, מנסים. אז יש ועדות, ויש ניצולים שהולכים לוועדות האלה. טוב, צריך ללכת לעבור ועדות ולהתחיל להסביר מה זה, זה נורא. לא, זה המסמכים, זה הטפסים שצריך למלא, זה... אני מעדיפה לוותר על זה, אז אני אומרת, לא נורא, אז היום אני אהיה בבית ולא אעשה כלום, ואז בערב אני מלכה את עצמי על זה שעשיתי את זה בעצם. כי בעצם הצורך הוא באמת בסוף כן לחזור לחיים, בשבילך. חד משמעי. גם הצורה של ללכת ולהגיש עכשיו נכות. 90% מהחבר'ה לא רוצים את הנכות האלה. לא רוצים, לא צריכים בעלי עסקים, אנשים שרוצים, את יודעת, סך הכל פשוט לקום בבוקר, להיות עם הביטחון הזה.
של לצאת לעבודה, לעשות משהו, וזהו, זה הכל. אף אחד לא רוצה באמת את הסכומים של הכסף. אנשים רוצים לחזור לחיות. אני רוצה לחזור לקום בבוקר, וגם אם יש חדשות פחות נעימות, להיות מסוגלת לקום, להכין קפה ולצאת לסידורים שלי. אני מטפלת באבא שלי שהוא סיעודי לחלוטין, עם דימנציה מתקדמת, אני אפוטרופוס שלו ואני יחידה. אז כאילו, אני חייבת לקום, אין לי ברירה אחרת, אז אני עושה את זה. אבל מה עם החיים שלי? מה הלאה? כאילו, מה קורה כאן? וזה לא, מאז אותו שנה בעצם, ועדיין אנחנו כמעט באותו מקום? אני בשמיני הייתי אמורה לפתוח שנה חדשה עם עסק, עם טיולים לחול עם הבן זוג שלי, אם היינו, היה לי תוכניות לשנה שלמה של לשפץ את הבית של אבא שלי בשביל שלא יהיה יותר נוח. הכל נגול. אני חושבת שחזרתי, אחורה בזמן. הרבה אחורה, ואז זה נעשה. והלוואי ויהיה איזשהו פתרון. יהיה, בטח, מה זה יהיה? והרוב שיהיה. אני מאוד מקווה. בסוף זה יהיה. ואבא שלך נמצא באשדוד, זאת אומרת, את לא יכולה לצאת מאשדוד. ואני יכולה לצאת, ואז הבן זוג שלי בעצם נשאר בבית, כי יש לנו גם שתי כלבים. לא, אי אפשר לקחת, לעבור כולכם? לא, מורכב. הלוואי, לא, לא. ובאמת שיהיה עד 120 בריא, ואני אהיה שם. לא, לא, זה ברור. אבל כן אני מחפשת פתרונות, הלוואי והיה פתרון גם לזה. הלוואי, גם אין עובדים זרים בארץ, אני לא יודעת אם זה נושא שמדובר בכלל, אז... את יכולה להביא לו בזה. אני יכולה, אבל אי אפשר למצוא. זו הבעיה. דבר איתך. בסדר, בעזרת השם. בעזרת השם. וואו, איזה סיפורים. ג'ודי קוטלר, תודה רבה שבאת וחלקת. תודה לכם על הזמן. תודה רבה. ממש, תודה רבה.